הדובר הבא שלנו, פרופסור יוסף יובל טובי. פרופסור מירטוס לשירה העברית בימי הביניים בחוג לספרות עברית והשוואתית, אוניברסיטת חיפה. בעבר היה ראש החוג ללשון וספרות עברית במכללה הערבית אקדמית אל-קאסמי בבאקה אל-גרבייה. לימד תולדות יהדות תימן בחוג לתולדות ישראל באוניברסיטה העברית בירושלים וספרות עברית בימי הביניים באוניברסיטת בן גוריון בנגב. לימד באוניברסיטאות שונות בארצות הברית והשתתף בכנסים אקדמיים רבים. תחומי עיסוקו המרכזיים, הזיקה הרוחנית, התרבותית וההיסטורית שבין יהדות האסלאם בימי הביניים ובזמן החדש. בכל התחומים הללו פרסם וערך קרוב ל-100 ספרים ומאות מאמרים בעברית ובשפות אירופאיות ובערבית ובמדינת ישראל ומחוצה לה. פרופסור טובי הוא מייסד ואורחם של כמה כתבי עת העוסקים ביהדות תימן ובספרות ובספרות ערבית יהודית. הרצאתו תעסוק ברומן של רחל גת סלומון שנמצא איתנו כאן. Il traitera dans son dans sa conférence du roman de Rachel Gaze. כן, שידעו מי את. יהודים ערבים וצרפתים בתקופת הכיבוש הגרמני בתוניסיה ואחריה ברומן ללכת למקום אחר של רחל גץ סלומון. דוקטור רחל גץ סלומון, פה את סופרת. שלום לכל הנוכחים כאן, ואני מתכבד בנוכחותה של רחל גץ סלומון, שרק לפני כמה ימים דיברנו בטלפון פעם ראשונה, ואני רואה אותה היום לראשונה אחרי שעסקתי בספרה כפי שנשמע עכשיו. אם כן, הנושא הוא השתקפות עבודת הכפייה של יהודי טוניסיה תחת השלטון הנאצי ברומן ללכת למקום אחר של רחל גץ סלומון. רומן הביקורים, ואני מקווה שיבואו אחריו עוד. רומן הביקורים של רחל גץ סלומון סובב על חיי משפחה יהודית בתוניס, בירת תוניסיה, במשך התקופה הקצרה לכאורה של ששת החודשים במלחמת העולם השנייה, מנובמבר 1943 עד מאי 42 עד מאי 43, שבמהלכה נשלטה תוניסיה על ידי הגרמנים. מראותיה של תקופה זו תועדו בספרות של יהודי תוניסיה לסוגותיה, זו שנכתבה בצרפתית, כגון שני קובצי השירה של הסופר והמחזאי ריבל, לא נבל דה גלות, נבל הגלות, תוניס 1946, ולא סמן דה רוז, שבוע הורדים, תוניס 1954, וספר הזיכרונות של קלר רובינשטיין כהן, פורטרי דה לה קומוניטה ז'ויב דה סוס, טוניזי, פריז 2011, וזו שנכתבה בלשון הערבית היהודית, שכבר דיברו עליהם הרבה במושב הקודם, ואני לא אחזור עליהם. כל היצירות הללו ואחרות כמותן הן פרי עטם של בני הקהילות היהודיות במקום מושבם בצפון טוניסיה או לאחר הגירתם לצרפת. בהקשר זה נציין כי מאז סוף המאה היוטט נוצרה בקהילות היהודיות בצפון טוניסיה בהשפעת התרבות האירופית, האיטלקית, הצרפתית וספרות ההשכלה העברית, נוצרה ספרות חול עשירה מסוגות שונות בלשון הערבית היהודית ובלשון הצרפתית, והמשכה בקרב המגרים מבני קהילות אלו בצרפת, בעוד שיהודי דרום טוניסיה ובני קהילה ג'רבה בראשם לא יצרו דבר בסוגות הללו. ובכלל כך, אף לא בהתייחסות לתקופת השלטון הגרמני בתוניסיה. אף המחקר ההיסטורי על יהודי תוניסיה בצרפת ובמדינת ישראל נעשה כולו על ידי יוצאי קהילות הצפון מלבד. לא אמרנו כל זאת, לא אמרנו כל זאת, אלא כדי לציין את העובדה
כי אף היצירה המצומצמת אמנם בתחום הספרות היפה בעברית במדינת ישראל היא פרי עטן של שתי סופרות שמוצא משפחתן בצפון טוניסיה. נטלי מסיקה, שהיא כאן לנגד עינינו, יורדת במדרגות. ילידת ביזרט, מחברת הרומנים אדמה שחורה שיצא בראש פינה 2008 וחלון לים של נצרת גני תקווה 2021 ורחל גט סלומון ילידת ירושלים 1981. אני מקווה שאת לא כועסת שאני מציין שנת הולדתך. מחברת הרומן ללכת למקום אחר שיצא בשנה שעברה בתל אביב, שהוא נושא הרצאתנו זו. כמובן יש רקע ברור להבדל בין קהילות הצפון לבין קהילות הדרום בתוניסיה, הבדל שתוקפו לא פג גם במדינת ישראל, וכבר דנו בכך במקום אחר. רחל גט סלומון, כאמור ילידת ירושלים 1981, לא חוותה בעצמה את המתואר בספרה, כפי ששמענו מפי רחל חנה פרז. אם כן, שהרי היא בת הדור השני או השלישי, אלא שמעה את הדברים מפי בני משפחתה. ובשיחת טלפון שהייתה לנו לפני כמה ימים, אמרה לי ששמעה את הדברים בעיקר מפי סבתה. ואף שיש להניח כי קורותיה של משפחת כהן המתוארים בספר אינם תיאור עובדתי של משפחת המחברת, אין ספק כי חוויות דומות עברו על משפחתה. הדמות העיקרית ברומן היא איוון פורטונה, שבמהלך התקופה בת ששת החודשים של השלטון הגרמני המתוארת בספר, הייתה הבת הצעירה והאהובה מבין חמשת ילדי המשפחה. בתיאור דמותה, כמו בעניינים אחרים ברומן, מוצג היטב קלסטר פניהן של הקהילות היהודיות בצפון טוניסיה תחת הפרוטקטורט הצרפתי מאז 1881. ראשית דבר, הזהות הכפולה העולה משני שמותיה הפרטיים של הגיבורה, פורטונה, שם בערבית יהודית, שם קורא כמובן בלטינית, כן, מזל, השם המקורי הערבי, לעומת איוון, המסמל את המגמת ההצטרפתות של בני הקהילות היהודיות בצפון טוניסיה, כלומר אימוץ התרבות הצרפתית, כולל לשון הדיבור. שנית, בהדגשה החוזרת פעמים רבות לאורך הרומן כולו, על היותה לבנה, וכך מכנה אותה אחי הבכור של הגיבורה, של איוון פורטונה, מרגע שראה אותה לראשונה לאחר לידתה, קולומב, יונה, על שם לבנה המזכיר לו, וכאן המובאה מהספר עצמו, מזכיר לו את היונים הלבנות של פריז, יונים שכל תנועותיהן אומרות אצילות ואלגנטיות, יונים שכמותן לא ראה בשום מקום אחר ושלא הפסיק לחלום עליהן. עד כאן המובאה. היונים הצחורות של פריז אינן אלא מטאפורה לתרבות הצרפתית שיהודי הצפון נמשכו אליה ולא דחו אותה, גם כאשר השלטונות הצרפתיים בתוניסיה שיתפו פעולה עם הכובש הגרמני הזר. ולא זו בלבד, אלא שמתיאור דמותה של איוון מתבררת גם העדפת החיים בצרפת על פני החיים במדינת ישראל, משנאלצו בני קהילות הצפון לצאת מתוניסיה בעקבות העצמאות בשנת 1956, ובמיוחד לאחר שצרפת פינתה את שארית כוחותיה מעיר הנמל ביזר בשנת 1963. העניין הזה בא לידי ביטוי יפה מאוד בספר של נטלי מסיקה, חלון הים של נצרת. וכך מביעה איוון ללא הרף את עליונותה של צרפת על פני מדינת ישראל, גם לאחר שעלתה אליה שלא ברצונה והתגוררה בחיפה, רק משום שבעלה הפעיל הציוני כפה עליה זאת.
כך למשל, כשהיא מגהסת את חולצת בעלה, היא מתייחסת למגהץ שבידה. ואני מביא מדבריה, זה מגהץ תעשייתי, מקצועי, לא אחד שאפשר להשיג בחיפה. המכשירים שיש שם, כלומר בפריז, יכולים, פה בחיפה, יכולים רק לחלום עליהם. עד כאן המובאה. והגעגועים הם גם לחיים בתוניסיה. למרות הטראומה הקשה מתקופת הכיבוש הגרמני, כפי שהיא מגחכת על מובאה מדבריה, הצרפתים המחבונים שהגיעו לך, מחבונים, כוונה מסכנים, בזויים, כן, בשביל מה הגיעו? בשביל ציון וירושלים, ציון וירושלים גם כן, איפה פריז, איפה טוניס, איפה ביזרט, איפה ספקס, איפה ניס, איפה מונקו, עד כאן דבריה. היא נרתעת גם מן הים של חיפה, שבעלה היה מתחנן אליה, להצטרף אליה ולילדים שם. מובאה, היא ידעה שכאן בארץ הזאת, ישראל, כמו כל דבר אחר, גם הים יאכזב אותה. הים היה שייך לשם. מה זה שם? טוניסיה, אל הבית שלה. ים עצום ויפה, והחול שם נקי, נעים ולבן, כמו הקוסקוס שרק היא הייתה מצליחה להכין. סוף המובאה. בפרקי הספר הראשונים מתארת המחברת את חיי המשפחה בחיפה לאחר עלייתה ארצה. מכאן ואילך חוזרת המחברת אל החיים בתוניס ימי הכיבוש הגרמני ותחילה ההגבלות הכלכליות שהוטלו על היהודים שגרמו למשפחת כהן העשירה בדומה לכל המשפחות היהודיות צמצום במצרכי המזון והוצאת אבי המשפחה מביתו על ידי הגרמנים לעבודת הכפייה. מכאן ואילך המוטיב של חוסר מזומנים, העוני והרעב חוזר שוב ושוב עד שהיה צורך לנעול את דלת המקרר במנעול. למעלה מכך, כל אורחות חייה של המשפחה משתנים מקצה לקצה, והוא הדבר באשר לכל בני הקהילה היהודית. חיי המשפחה, טרגדיה, החלו להתפרק אט אט בשל האסון הגדול שנפל עליה עם התאבדותה בתלייה של קולט, אחותה הגדולה של איבון, בעקבות גיוסו של האב לעבודת הכפייה. וכך מתארת המחברת את תחושתה של איבון בתום ימי השבעה על אחותה שהייתה כלויה וכאן מובאה כלואה בחדרה האהוב, החדר ששבועות ארוכים היה כלום ועתה נפתח לרווחה. לא ראתה לנגד עיניה אלא את הדמות המעוותת שאחותה נהפכה להיות מאז נלקח אביהם מן הבית, חייתית ומשתוללת דמיינה אותה. וכמו שימו לב למטאפורה על הדימוי המזעזע הזה, וכמו הכבש של פסח שהיה נאבק תמיד באימה המתאמצת למשוך אותו, ורק כשהגיע השוחט אליהם היה נרגע בין ידיה ופושט את צווארו אליו. כך ראתה את אחותה מותחת את צווארה אל מה שיקח ממנה את חייה ונרגעת. אלא כפי שכותבת המחברת, זה לא נגמר בקולט. אירוע עצמתי, טראומטי לא פחות, היה גיוסו של הבן האמצעי, שרל, לעבודת הכפייה, לאחר שגויסו אביו ואחיו הגדול. תיאור אופן הוצאתו של שרל מבית המשפחה מציג את האכזריות הבלתי נתפסת כלפי היהודים. אך המשבר הרגשי מגיע לשיאו עם שובו הביתה של האח שאיבון אהבה אותו יותר מכל אחיה, שובו מעבודת הכפייה לאחר 5 חודשים.
עבודת הכפייה עצמה כמעט שאינה מתוארת ברומן, כי אם התעללות החיילים הגרמנים ביהודים, כגון שיסוע רגליהם של שרל וחברו בסכין על ידי חייל גרמני ושיסוי כלבו הרעב בשני החברים שותתי הדם. ויותר מכך, תוצאותיה של עבודת הכפייה מבחינה רגשית ומבחינת הלכידות של המשפחה. בניגוד תהומי לציפייתה מדי יום ומדי לילה, כי אם שובו, הוא אחיה, ואני מביא מדברה, יגיע אליה מאחור ויתפוס אותה ויניף אותה אל על, היא כמובן תצרח בפחד ובהנאה, דבר לא הכין אותה אל הדמות שעמדה מולה, לא לשרל הזה התפללה. הילוכו היה כושל, בגדיו מטונפים, פניו צפודים, אך כל אלה היו זניחים לעומת הריח המבחיל שעלה ממנו. בכל כוחה ניסתה להסוות את הגועל שגאה בה, ולא רק בה. אביה ניפח את נחירה ועיבה את שפתיו מטה. אמה הניחה את אף ידה על אזור פיה ואפה. התברר, כך היא כותבת, שאחיה האהוב מכל שרל, האחרון שחזר ושהיה אמור לציין בחזרתו את תשובה של המשפחה אל חייה, השתנה יותר מכולם. הוא הגעיל והפחיד אותה, והיא נמנעה מקרבתו. יתרה מכך, במוחה של איבון עולים הרהורים על אהבת אמה לאחיה. זאת בעקבות האירוע שבו הוטל צעיר אחיה על הרצפה על ידי החייל הגרמני שהנחית על גבו מכה אדירה ברובהו. איבון, וזו מובאה עכשיו, זוכרת את השקט המוחלט ואת ג'ורג' לאחיה שוכב באמצע החצר ללא תזוזה. ואיך כשהרימו אותו אחי הגדולים, דיממו פניו והתעבטו מן המאמץ לנשום. ורק כעבור כמה שעות הסבירה להם אמה מדוע לא ניגשה אליו. אל בנה הקטן והמשתנק, הנחנק, אמרה שהייתה בטוחה שעוד רגע יראה בו החייל, שלא רצתה שימות בזרועותיה. ואולי, כך היא אומרת, הורישה לה, אומרת הגיבורה, איבון, הורישה לה אימה את התכונה הזאת, דאגה לעצמה. זו מחשבה מפחידה, מטלטלת, ונדמה לה לרגע שמעולם לא נבהלה כל כך. האם היא, האם, באמת דואגת רק לעצמה? לניני, זה שם בעלה, היא בטח דואגת, זה כן. אבל מה קרה לאהבתה לאחיה? ואם לא די בכך, ג'ורג', האח האהוב של אבי והקרוב אליו עוד מינקות, מחליט לשאת לאישה את אמינה הערבייה השחורה, שבעיני ההורים הייתה, ציטוט, התגלמות הכאור והרוע. לא הערביות של אמינה הציקה לאמא, צבעה השחור הוא שהפעיל על הכל, דת, גזע, מין, שחורה וזהו. עד כאן. כך עבד למשפחה בן נוסף, שלאחר שנפתחו מחדש המוסדות היהודיים, לא חזר לבית הספר היהודי והתערה בחברה הערבית. אירוע זה גרם שבר גדול מבחינת המשפחה ולמבוכה קשה מבחינת חיה בתוך הקהילה היהודית. וכך היא כותבת, אילו ידע האח הגדול שעלה בינתיים ארצה שאחיו הקטן מתחתן עם ערבייה, ודאי היה יוצא מדעתו ונחלץ להוציא מתוניס את כל מי שנשאר. איך יעמוד אביה מול הרב? איך יוכל לסבול את מבטיו המזלדנים של פליקס גז, ראש הקהילה? איך יסביר למסיה סלור ומסיה טייב, חבריו הטובים והיהודיים שכל כך פה? האכזבה משיתוף הפעולה של הממסד התוניסאי. מה קורה כאן? האכזבה משיתוף הפעולה של הממסד התוניסאי והשלטונות הצרפתיים שפעלו בהתאם
שפעלו למדיניות של ממשלת אישי בצרפת גרמה להתלבטויות קשות בקרב היהודים באשר לזהות הלאומית שלהם, כפי שמוצג הדבר בוויכוח שפרץ במשפחת כהן בעניין זה. כאשר הקריין הצרפתי ברדיו טוניס מתייחס לפרישת בנות הברית לתוניסיה, וכך אומר הקריין הצרפתי בהשפעת וישי: ברור מלכתחילה כי המלחמה הנוכחית היא יהודית מובהקת במקורה, וכי הפלישה לצפון אפריקה היא מעשה ידיה של היהדות הבינלאומית. הכרזה נאצית זו מבלבלת, מביכה ומעליבה את בני המשפחה. התגובה חרופה מאוד, אבל אני מדלג קצת. האב פונה אל בנו: אתה אומר שאתה צרפתי, אבל אל תשכח שאתה קודם כל טוניסאי. זה המקום שלך וזה מי שאתה. אתה הבן של הארץ הזאת. על כך מגיב האח הבכור, שהתקרב מאוד ליהדות ואף עלה ארצה לאחר מכן: לא זה ולא זה. מה, אתם לא מבינים? אתם יהודי וזהו, שלמו ז'וויב. אתם שומעים את השמועות על היהודים באירופה, תבינו, לא משנה באיזה ארץ תהיו, גם אם תלכו לצבא, גם אם תהיו מקורבים לשלטון, גם אם תדאגו למדינה ותאהבו אותה, בסוף אתם רק יהודים. ושוב מגיב האב בכעס רב: אני ארמון כהן, אני נולדתי כאן, האבא שלי נולד כאן, האבא שלו נולד כאן, וגם האבא שלו, זה המקום שלי, זה הבית שלי. לפה באתי כשיצאתי מהאימא שלי, ולאדמה הזאת אני אכנס כשיבוא היום שלי. אני זה טוניסיה, וטוניסיה זה אני. אחר כך, אחרי שאני טוניסאי, אני גם צרפתי. זאת השפה שלי, זאת הקריאה שלי והכתיבה שלי. אלה המחשבות שלי והחלומות שלי. כל הרוח שלי זו צרפת. נכון, אני גם יהודי, זה ברור. הרי אנחנו משפחת כהן. כהנים זה דבר חשוב ביהדות, כולם יודעים את זה. אז כן, בוודאי אני יהודי. יש לי ברית מילה, ואני אוכל בשר כשר, ויש לי בית כנסת ללכת אליה. בגוף שלי אני יהודי, סטו. הבן המחור המתחזק ביהדותו חוזר על עמדתו: אני לא מבין, לא מבין. אתם עיוורים או תמימים? אתם לא רואים או לא רוצים להבין? הצרפתים רוצים להיפטר מהיהודים. זאת כבר עובדה. הם רואים ביהודים אויב. ואני הולך עובר לסיכום. מעצם היות הרומן שלה ללכת למקום אחר, ספרות בדיונית, אין לצפות מן המחברת רחל גט סלומון שתציג בפנינו תיעוד ומחקר היסטורי מדויק. עיקרו של הרומן הוא המשבר הזהותי שהתחולל בקרב יהודי צפון טוניסיה כתוצאה מן הכיבוש הגרמני שנמשך 6 חודשים, ואשר במהלכו ההנהגה המוסלמית והשלטונות הצרפתיים המקומיים שקיבלו עליהם את המדיניות של וישי במדינת האם צרפת נכנעו לחלוטין לשלטונות הכיבוש הנאצי ושיתפו פעולה בהטלת עבודת הכפייה האכזרית הקטלנית על היהודים. אך עם תבוסת הגרמנים בפני בעלות הברית, נרפאו מיד יהודי טוניסיה ממשבר וחזרו לחוש עצמם צרפתים או טוניסאים. גם הקמת מדינת ישראל, ממש 5 שנים ויום לאחר מכן, לא גרמה ליהודי הצפון לנטוש את מולדתם, את לשונם ואת רכושם ולעלות ארצה, בניגוד לבני הקהילות היהודיות בדרום טוניסיה. בודדים עשו זאת, כדוגמת משפחת איבון גיבורת הרומן, אך גם היא, איבון, אינה חדלה להביע את אכזבתה ממדינת ישראל ואת געגועיה לטוניסיה או לצרפת. בעבורה, מדינת ישראל היא מקום אחר, כפי שמרמז שמו של הרומן בנימה של ביקורת גלויה. ללכת למקום אחר. רחל, אני מקווה שכיוונתי למה שהתכוונת ברומן שלך. תודה רבה. כיוון שגם יוסי עמד יפה בזמנים, רחל, צריך לעלות לשתי דקות לתגובה. תודה רבה. אני מתרגשת מאוד להיות פה, והתרגשתי כש...
דיברנו בטלפון וכששלחת לי את המייל, כי הספר הזה שיצא ממש לפני כמה חודשים בהוצאת עם עובד, נכנס גם לסדרת ספרייה לעם, שבשבילי, ואני חושבת בשבילנו, זאת בשורה מאוד מרגשת, שהסיפור של הקהילה, אבא שלי נולד בעיר טוניס, אני גם חצי עיראקית, לא נורא, תסלחו לי, אבל הסיפור, מה? קשה לסלוח על כזה דבר. שהסיפור שלנו נכנס לתוך ספריית העם הזה, כי באמת כמו שציינת קודם, אין לנו מוצרי תרבות שעוסקים בסיפור הזה, בסיפור שלנו. וכשאני כתבתי את הספר הזה לא חשבתי שאני עושה מעשה שהוא חשוב מהבחינה הזאת, אני פשוט כתבתי אותו, יצא מתוכי. אני מרגישה שאני פה וקול למשפחה שלי, למשפחה של אבא שלי, שעברה דברים שלא שמעתי עליהם. סבתא שלי רק בימים האחרונים, בשנים האחרונות, כשהיא עוד קצת יכלה, אז היא זרקה כמה מילים, אבל הן לא היו כל כך משמעותיות. וקרה לי מה שקורה אולי לסופרים, שבעצם קיבלתי מתנה, קיבלתי רק את המסגרת, קיבלתי כמה עובדות מאוד מאוד קלושות, אבל בזכותן יכולתי לשבת ולדמיין, לדמיין את כל אותם האנשים האלה. נורא חיפשתי סיפורים קטנים לדעת איזה לחם היה, היה תור ללחם, איך השיגו בשר, בקושי שהצלחתי לאסוף. ולכן הרומן הזה הוא בדיה, כמו שציינת. המסגרת ההיסטורית והעובדות ההיסטוריות הן נכונות, אבל הסיפור הוא סיפור מומצא, שמאז שהספר יצא, אני רק מקבלת כל כך הרבה תגובות, שכאילו דמיינתי משהו שהוא היה חיים, עובדות של אנשים, ואותי זה מאוד מאוד מרגש. אני מאוד מקווה שקודם כל הפתיחות המדהימה שבהוצאת עם עובד, שבדרך נס ומקרה, כתב היד שלי הגיע אל ההוצאה, והעורך הראשי של ההוצאה ביקש לערוך את הספר הזה, יובל שמעוני, מי שמכיר, הייתה לי הזכות לעבוד איתו. אז אני מקווה שבאותה פתיחות ואהבה ורצון להביא את הסיפור הזה למרכז התרבות הישראלית, אני מקווה שזאת סנונית ראשונה, ויושבת פה עוד מישהי שעשתה את זה, לעוד סיפורים שישימו את הסיפור של יהדות טוניסיה במרכז התודעה הישראלית, ואני מאוד מודה על ההזדמנות. תודה רבה לך על ההרצאה. תרשו לי לומר בהמשך לסוף דבריה של רחל, שעומד לצאת רומן חדש על יהדות טוניסיה, על חביבה מסיקה, מי ששמע עליה, פרי הייתה של נטלי מסיקה, אין קרבת משפחה. תודה רבה.